ככל שאדם זוכה לקדש את פיו ואוזניו, זוכה לקבל שכל עליון ורוחני מאוד. לקבל שכל עליון, פתאום להבין דברים שלא הבנו קודם לכן, אין שמחה לנשמה כמו השמחה שהיא זוכה פתאום להבין דברים חדשים. היא בכל דבר שהיא מעיינת, מתבוננת, פתאום האדם מקבל שפע גדול. רבנו כותב בליקוטי מוהר"ן, איך זוכים לזה? על ידי קדושת האוזניים וקדושת הפה. מה הכוונה קדושת האוזניים וקדושת הפה? עיקר העיקר זה שאדם זוכה לא לדבר לשון הרע ולא לשקר. הפגם של הדיבור זה נקרא קדושת הפה, שאדם לא מדבר לשון הרע ולא משקר. וקדושת האוזניים, שאדם משתדל מאוד לא לשמוע לשון הרע. לא לשמוע שקר, לא, הרבה פעמים אנחנו לא יכולים לשלוט על זה, כי אנחנו לא יודעים. אבל על כל פנים שאנחנו משתדלים לא לשמוע לשון הרע, על ידי זה אנחנו זוכים לקדושת האוזניים. ורבנו אומר, על ידי שאדם זוכה לשמור את פיו מלשון הרע ומשקר, וזוכה להימנע מלשמוע דברים של לשון הרע, זוכה לקבל שפע רוחני מאוד גדול של הבנה ושכל חדש לגמרי, ואין שמחה בשמחת הנשמה כמו שאדם זוכה להבין ולהשיג דברים חדשים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.